שלום לכולן ושלום לכולם צופות וצופי ללא צנזורה הנחמדים והנחמדות. זהו עוד משדר מיוחד של הערוץ של העם, הערוץ שלכם, הערוץ שכל אחד יכול להתראיין אם הוא רוצה, פשוט ליצור איתי קשר במספר הזה ואפשר לארגן רעיון. והיום חוזרת אלינו בפעם השנייה הגברת אניסה סלח הזימה. שלום לך אניסה, מה שלומך היום? שלום שלום, אני מרגישה טוב, ברוך השם. יופי, אז למי שלא מכיר אותך, אולי תספרי לנו קצת על עצמך? כן, קוראים לי אניסה הזימה, אני מכפר אבו סנאן, כפר דרוזי, אני דרוזית במציאות. אני פיתחתי שיטה שקוראים לה איירם, עם שותפה שלי רים תלחמי, שהשיטה כבר עובדת 7 שנים, כאילו אנחנו רצות ממקום למקום עד שהוכחנו שהשיטה עובדת, והיא שיטה מאוד יפה וחווייתית מאוד, שהיא עובדת דרך דמיון מודרך, דרך מסלולים שדמיון מודרך, מסלולים שדומים לסיפורים, ובסיפורים יש תחנות ובתחנות יש בחורות, וזה דבר כל כך מדהים ומשנה מהות חיים. זה אחד. שנית, אני מתקשרת במציאות. מאז הילדות שלי לא ידעתי שאני מתקשרת, רק היום אני יודעת שאני מתקשרת, כאילו לקח לי זמן, הרבה זמן עד שהבנתי שאני מתקשרת. הגעתי לפני 10 שנים, הייתי אצל בחורה יהודית שהיום היא רבנית, שלמדתי ממנה כאילו את התקשור ואת ההילינג, ופתאום גיליתי שאני במציאות אני מתקשרת וגם הילרית, והתפתח אצלי את השיטה הזו של האיירם שפיתחנו היום במסלולים בכל מיני סגנונים. וזהו, זה קשור, זה מה שקשור אליי. יש, אני בעלי הוא במציאות איש צבא שהיה יצא כסגן אלוף, והיום הוא מנהל את רשות המים במחוז הצפון של ביטחון המים, והוא אחראי על כל האזור הצפון. ויש לי 2 בנים, בן 26 אלכסנדר, ויש לי בן 22 רני. אחלה, אני פגשתי את כולם, גם את בעלך וגם את הילדים שלך. אחלה אנשים, חבל על הזמן, באמת כל הכבוד. אז אני מבין שאת גם מתקשרת, אז מה, את מי את מתקשרת? חייזרים, ישויות, מה, כוחות אופל, כוחות רוע, כוחות האור, כוחות הרפטיליאנים, הפליאידיאנים, מי? אני פשוט מאוד מתקשרת עם היקום, ככה אני מאמינה שהכל זה היקום. אין לי כאילו זהות אחת, יש היה כאילו בעבר ויש עדיין, זה ישות כאילו קשורה לפרעונים, יותר מחופרת לעידן הפרעונים, וכנראה זה קשור לגלגול מסוים שהיה לי בעבר, ואז אני עדיין לוקחת את הידע הזה משם. ואני מאמינה שאפשר לתקשר עם היקום, אנחנו לא חייבים לתקשר עם ה נפשות ולבד, והתת מודע שלנו יש פה הכל, לכל אחד יש לו את זה, אבל יש אנשים שנפתחו לזה ויש אנשים שעוד לא נפתחו, והם תלויים במציאות שלנו, בחיים של האדם, באדמה, איך הוא מתפתח. ויש כאלה שהגיעו בהתפתחות, ויש כאלה שעדיין הם לא הגיעו בהתפתחות, הם צריכים ללמוד כדי להגיע להתפתחות. שיש ממדים בעולם שלנו, של היקום, יש ממדים שהם מאוד נמוכים, ומשם אנחנו גודלים ומתפתחים, ויש ממדים שהם מאוד גבוהים, ומשם אנחנו לומדים מהם. אז כל אחד והייעוד שלו ביקום הזה, שאנחנו כל כך קטנים למען היקום. ואם נחזור לעולם הדתות, אנחנו נראה שיש פה הרבה ידע שאנחנו לא נותנים לזה חשיבות כמו שצריך. היום אנחנו רואים האנשים יותר הם מתנהגים כמנהגים של דתות ופחות מודעות של דת. בדתות, לפי דעתי, בכל הדתות בדרך כלל אין דת שאין בה, אני ככה מאוד מחוברת לאמונה בדתות כממקום של המדע של הדתות, ולא מהמקום של המצוות והמנהיגות וכל מיני. ואז אני רואה שם שיש הרבה ידע על זה, שיש התבטחות בעולם העליון שאנחנו לא מכירים, ודיברו עליו כל כך הרבה ואנחנו לא נתנו לזה יחס כל כך חשוב, שזה כל כך חשוב לנו. ואז בגלל זה אנחנו תוהים
ואם אנחנו נלמד ללמוד מה שיש בתוך זה, בתוך הדתות, וללמוד מה המטרה שהם רצו להגיד לנו, מה יש מעבר למה שאנחנו לא יודעים. למה זה כל כך חשוב להתחבר לנשמה? הנשמה בתוכנו, ואז שאנחנו מתפתחים ברוחנות, אז אנחנו מתחילים להבין שהנשמה זה חלק מהיקום שהוא יש בו כל הידע. כל הידע שיש ביקום, כי כולנו מחוברים לאלוהים אחד. מה זה אלוהים אחד? זה כל היקום בעצמו. אתה יכול להגיד את זה במדע, זה היקום, ובדתות זה אלוהים, ובכל שפה שאתה רוצה, אתה יכול להאמין בה איך שאתה רוצה, אבל בסוף זה מגיע לאותו מטרה. כן. זה אוקיי. אז איך את מתקשרת? את מתקשרת עכשיו בלייב, בלי לדעת מה, ירד איזשהו דאונלוד, או שזה כבר מראש היה לך, וכתבת את זה, או איך זה עובד? לא, אני מתקשרת מידי ככה. אין לי בעיה, תגיד לי מישהו בארצות הברית חבר שלך, אני יכולה להגיד לך עליו כמה דברים שאתה רוצה לדעת. מבלי להגיד לי השם כלום, כי אני מאמינה שאני מחוברת ליקום. אז כשאתה מחובר ליקום, אז אתה יכול לקרוא הכל, אתה לא צריך נהירות, אתה לא צריך כלום. אולי לפעמים אני צריכה לכתוב כמה דברים, כי לא לשכוח על מה אני רוצה לדבר. Okay. כי אני מתמקדת, זה יוצא, זה יוצא. אז זה היתרון בתקשור שאני עושה. אני עושה הרבה תקשורים לאנשים, והם רואים את זה שאני לא רוצה להגיד חס וחלילה שאני משהו מיוחד מהעולם הזה. לא, אני פשוט מאוד, אני הצינור של אלוהים, שאני יכולה לעזור פה לאנשים, לא יותר מזה. אבל אני יכולה להוכיח שאני מתקשרת דרך זה שאני לא יודעת את האדם שמולי, שמגיע אליי, ואני יכולה לראות הכל עליו, ולהבין הכל מה קורה איתו, ומאז הילדות עד שהוא גדל. ואת זה אני ידעתי כל הזמן שהייתי קטנה, והייתי צעירה, לא, ידעתי מה אנשים אפילו חושבים. הייתי מסתכלת וידעתי מה הוא רוצה להגיד לי, לפני שהוא יגיד לי, הייתי אומרת לו מה הוא רוצה להגיד. ואז חשבתי כל הזמן שזה נורמלי, היום אני מבינה שזה לא נורמלי, וזה לא אצל כל אדם. כי גם המשפחה שבאתי ממנה היא לא כל כך תמכה בעניין הזה, אז בגלל זה עם הזמן למדתי. אתה מבין שהיום ואתמול זה היה פעם ראשונה שיכלתי לדבר עם אמא שלי על זה שאני מתקשרת. וכל אדם יודע את זה, תתאר איך זה נראה. אז זה לא דבר קל שאתה צריך להבין את עצמך. כן, ברור. זה לא מישהו שמבין אותך והוא חי את זה וירש את זה, זה לא, זה לא אצלי, זה לא היה כזה. הבנתי, היה... אוקיי. אז מה אנחנו הולכים היום לעשות? תקשור לשנת 2024, אוי ואבוי, מה שקורה פה, רק אל תעשי איזשהו תקשור שלילי שחוזה את סוף העולם ואת הזוועות ועניינים. בכלל. לא בכלל, אני לא כזו, ואני ברוך השם, ברוך השם, זה לא אני, זה אלוהים, שכמו שאומרים, שאני משרתת אותו, לא מעבר לזה. אני רק רואה את החיובי שיש מתוך השלילי גם. גם יש שלילי, אי אפשר כאילו להעלים את העיניים, אבל מה יוצא מתוך השלילי הזה? זה מה שאנשים לא לומדים. מה שאני רואה, אני אתחיל ככה בארץ, ובמלחמה. נתחיל מהמקור של השורשים. שלוש, ארבע, ו... טוב, אז את המלחמה, לפני שהתחילה, אז שהתחילה, אז אני כתבתי משהו שחודשיים יהיו מאוד קשים, ואחר כך זה תהיה ירידות ועליות, כאילו תהיה מלחמה, אבל קרה, היא לא תהיה, כאילו יש, אבל אינה. אנחנו לא כל כך נרגיש אותה, זה יהיה עד חודש פברואר, אחרי פברואר, העולם שלנו, במדינה ובכל המזרח התיכון, ככה, בצורה בהירה, יהיה שקט. שקט מבחינת המלחמה יהיה שקט, אבל הסוער שיקרה אחרי המלחמה, ואני לא מפחידה אנשים, חס וחלילה, זה הכלכלה. הכלכלה תיבגע, אנחנו נתחיל להרגיש את זה אחרי המלחמה. לא רק אצלנו בארץ, זה גם בסביבה, גם במזרח התיכון וגם בכל מיני מקומות. ומה שיקרה, זה יקרה לטובה. כאילו הכלכלה שתיבגע, המדינה צריכה לקום
על הרגליים חזקות, היא יודעת שעכשיו שהיא צריכה לקום, היא ישבה וצריכה לקום. ואז מה שקורה, אני רואה שבגלל האנטישמיות שבחוץ, מסביב לכל מיני מדינות, שאלו שלקחו את העסקים שלהם לחול, הם יחזירו אותם לפה. החזרה הזו תגרום לכלכלה להתאושש מההתחלה, ואז אנחנו פתאום מתחילים לראות את המצב הכלכלי מתחיל לזנק בעלייה בלתי נורמלית, כאילו, מזה שהייתה מלחמה ולמטה למטה, אז למעלה למעלה, ממש ככה, ויהיה ייצור פה לא נורמלי, כי המלחמה לימדה את המדינה איך להיות יצרנית וכוחנית, כי מבלי ייצור אתה לא כוחני, אתה חלש. ואז הייצור יתחיל בכל מיני מובנים, וכל העם יהנה מתוך זה. ובקשר לפוליטיקה, אני רואה ששנה וחצי עד שנתיים המקסימום, יש שינוי בתחזית שלנו בקשר לפוליטיקה, תהיה בחירות, אחרי הבחירות יהיה שמאל ימין, ימין, ימין חילוני וימין ושמאל ימני, ככה מרכז, ישלטו במדינה, ככה אני רואה, תהיה שליטה מורכבת, תהיה ממשלה מורכבת, ואני רואה שאנחנו חוזרים לעידן רבין, שהיה פה את האור ואת הצמיחה של הכלכלה והתפתחות וכל מיני, אנחנו חוזרים לעידן מאוד מדהים, מדהים ומרהיב, ואני רואה שאנשים באמת פה יהנו מאוד מכל דבר. הדבר היחיד שיגרום לממשלות לשכוח את העניין המלחמות, לא רק באזור שלנו, לא רק במזרח התיכון, זה שיהיה מצב משהו בינלאומי שיהיה על אקלים, שלצערי הרב הוא התחיל לקרות. זה שהים כולו מלא בגזים של גרעין אטומי, מרוב זה שעשו ניסיונות, ואז נפתח שם באמצע האוקיינוס השקט, נפתח שם כמו חור כזה שנכנס לתוך בפנים, לתוך האדמה הפנימית, עומק האדמה, וזה לא המפחיד שזה המים נכנסים לשם, זה המדעיק, זה הגז שנמצא והאנרגיה האטומית שנמצאת בתוך המים, שאם היא מתפעלת עם הגרעין של האדמה, זה עלול לקרות פיצוץ גדול, ואז החוקרים ידעו על זה בקרוב, זה מה שאני רואה, והם יבינו שאין מצב לעכשיו לעשות מלחמות, לא יאפשרו לנשק להפעיל את הנשק כמו שהיה בעבר, ואז הם יצטרכו כולם לדון על הנושא הזה, ומשם יגיע את השלום. את השלום הוא לא רק פה במזרח התיכון, יש הרבה מדינות שסובלים מחוסר איזון, אבל זה שלום יהיה בכל העולם, זה מה שיהיה. השלום גם שאנשים יצטרכו לשבת כולם ביחד על אותו נושא, ידברו כולם על אותו נושא, הם יבינו שאין לאן לברוח, אין לנו. זה שאומרים שנעלה לא יודעת לאיפה, לממדים, זה אין. מי יעלה? זה 10, 6? מי יעלה? אז הם יצטרכו לטפל בעניין, לא תהיה להם ברירה, ולמזלנו הם יטפלו בעניין, הם ימצאו את הפתרון, וזה לא יהיה הרבה זמן, ומשם יבינו שאנחנו כולנו אחד, ואנחנו צריכים לשמור על העולם שלנו, על הכדור שלנו. אנחנו נלחמים על אדמות, ובסוף אנחנו נכנסים לתוך האדמה, על משהו שהוא לא יזוז, אנחנו אלה שזזים. ואז העולם יתחיל להתפתח יותר, לא ב... אני לא רואה שכל כך יתפתח רק בטכנולוגיה, הוא יתפתח יותר באישיות. האנשים יצטרכו ללמוד על האמת שלהם, על האישיות שלהם, והעולם באמת ישתנה לחלוטין, והמדינה פה, מבחינת המדינה, היא תתאושש מההתחלה,
והיא תחזור לעבוד. אם כל המדינות ייפתחו פה, לבנון וסוריה, אני רואה שיהיה בהם ריבה, תהיה ריבה, ואחרי הריבה הזו הם יצטרכו לשנות את התהליכים שלהם מבחינת הארגונים עצמם, תשתנה הממשלות, ואז ייפתח את הדרך לשלום. ואני רואה שיפתח, תהיה מדינת פלסטינאית, יכריזו על זה, אבל היא לא תהיה תחת שלטון ישראל כמו שחשבו, היא דווקא תהיה תחת שלטון של ירדן, זה מה שאני רואה, ואפילו יריבו על זה שלא ירצו, דווקא יש חלק שירצה שתהיה מהפלסטינאים עצמם, ירצו שזה יהיה תחת שליטה של ארצות הברית, אבל בסוף כאילו תהיה דיון וזה מה שיקרה. ומה עם עזה? זהו, עזה זה יהיה משהו שונה לחלוטין, משהו שהם יעשו מהפך גדול שם. כאילו העם זה יחזור, מי שאומר שמי שיגור פה מהארץ, אני אגיד, אני לא רואה את זה. אני רואה שיכול להיות שזה יהיה בתכנון, אבל אני רואה שבגלל הקהל הרחב שלא יקבל את זה, העם של גזה, הם יחזרו, לא כולם ירצו לחזור, חלק כן יחזור, וישישו את המדינה מהחדש, תוכרז שם מדינה. אני לא בטוחה שזה שם פלסטין תהיה. אני לא בטוחה, אני רואה שתהיה מדינה חדשה, תקום מדינה חדשה לא קשורה לפלסטינאים. פלסטינאים זה תהיה של השכם ושם, וזה יהיה שייך לירדן. אבל את החלק של גזה וסיני, אני רואה שתהיה ממשלה אחרת לחלוטין, בכלל לא קשורה, היא תהיה קשורה אולי למצרים שתיקח אותה כאחריות, ויהיה מישהו מעל מצרים, ככה אני רואה, אבל לא קשורה למדינה שלנו, היא תהיה שכינה, וכולם יעבדו ביחד, הם יסתרכו, לא תהיה ברירה לאף אחד, כולם יעבדו ביחד, וכולם יחיו ביחד, שם תהיה מדינה מאוד מפותחת, ייתנו להם את הכסף, שהם כאילו, הממשל של הנוכחי של גזה זה יחלש, שיהיה ממשל אחר לחלוטין, מישהו לא יודעת מה, חדש, ככה שיופיע והם אלה שישלטו, אבל תחת הסעודיה, אני רואה שהסעודיה היא תהיה אחראית על כל העניין הזה, ואז ככה יתפתח, והמזרח התיכון כבר לא יהיה מעניין לעולם. אני לא רואה שהוא כבר, כאילו הכל יהיה שלום ואנשים יהנו ועוד לא ידברו על כל המזרח התיכון. תפתח לצערי מדינות חדשות ששם תהיה רבות, לצערי אני לא אוהבת לראות דברים כאלה, אבל שם יהיה משהו מאוד משמעותי ואנשים יצטרכו לשנות הרבה דברים שלא חשבו. אני רואה שבאירופה, למשל, תהיה שינויים גדולים, כי האזרחים המקומיים, הגזעי, הם יראו שהם נחלשים, ואין להם כבר מקום בבית שלהם. ואז תכרז את המדינות שלהם, על זה שכל מי שמהגזע הערכי, שיביא ילדים כאילו יותר, הוא יקבל משכורת ללא עבודה, ככה, כי הם ירצו לצמוח, כי הם יראו שהגזע שלהם נעלם, והם כבר לא קיימים, ואז אני רואה שיתפתח במדינות שאנחנו לא האמנו לעולם, שיהיה בה הרבה אנשים שמביאים ילדים, של 10 ושל 12, ונגיד שהם כאילו השתגעו שם, אבל זה באמת זה מה שיקרה, ככה אני רואה. וירצו לכריח כל אדם, יהיו חוקים מאוד קשים, מאוד קשים בעולם, כל אדם שלא רוצה לקבל ולכבד את המדינה שהוא חי בה, הוא יצא מהמדינה, ככה יתחילו.
התחילו לעשות את זה. וזה לא יהיה דיקטטורי, זה יהיה משהו שונה, כי הדמוקרטיה הוכיחה שהיא חלשה, שהיא עשתה את האדם, חופש הביטוי עשה את האדם במקום הלא נכון, והם ככה ישנו את המחשבות של האנשים לקבל את מה שהם מקבלים. וההוכחה תהיה של סין, שהיא כבר שולטת במיליארד אדם, שהיא ידעה איך לשלוט במיליארד אדם ולהפוך אותו ליצרן ולהוציא ממנו את הפוטנציאל. וזה החופש החירות. חופש החירות זה לגרום לאדם להפוך לפוטנציאל, ולא לגרום לו לאדם שרק מדבר והוא לא עושה כלום. וזה מה שיקרה לעולם. אני יודעת שזה קשה להגיד כל זה, אבל זה המציאות שתקרה בעולם, כי העולם לוקח אותנו כל כך קשה כדי להגיע לכל כך טוב. אבל רגע, סין, את אומרת שזה כמו סין, אני כבר רואה את הצופים מרימים גבה, שהרי סין ידועה כמקום לא הכי שמקדם זכויות אדם. אולי הם יצרנים, מה אמרת שהם, כל אחד הוא יצרן, אבל אין להם חופש פרט והכל שם, את כל השיטה הזאת, שאם אתה אומר משהו נגד, ישר מצלמים אותך, וכל השיטה הזאת של הקרדיטס, ניקוד האזרחי, האם התכוונת לזה, או פשוט לעניין הזה שהם יצרנים? לא, אני התכוונתי לאדם שיהיה מציאותי. יש הבדל בין זה שאני יכול לדבר בצורה החכמה והטובה, לבין זה לעשות מהפך לדבר שלילי, אוקיי? כי לא תמיד הדמוקרטיה הייתה במצב הנכון. זה לפעמים היא הובילה את העולם שלנו למצב הכי גרוע, זה לא תמיד היה נכון. אז זה נתן, מחליש את המקום שאתה פה חי, אוקיי? אז זה מה שאני רואה, אני מדברת מה אני רואה. אוקיי. לא מביאה כלום אצלי, כי זה מה שאני רואה, מה שאני רואה. מבחינת הכלכלה העולמית, תהיה לנו כלכלה בהתחלה קשה, מתח עד 25, ככה כמו תחרויות גדולות, גם בעולם המדיה, באפליקציות, יצאו עוד אפליקציות שינסו כאילו להביא אותנו, למשוך אותנו לעוד תהליכים, אבל זה כבר לא ירשים את האדם. יש משהו שנפל העצמון לאדם, וכבר האנשים, אתה מסתכל, אתה רואה שכל האנשים בעולם, הם הופכים להיות יותר שייכים לחקלאות, לאדמה. רוצים את האדמה, רוצים לחיות ביחד, רוצים להרגיש את הנפש שלהם, את הנשמה שלהם, כי הם איבדו את הערכים שלהם, כאילו כאדם. ואז יש שינוי במהפך, אומנם שאנחנו רואים שהדור הצעיר הוא הולך ליותר למדיה ולאפליקציות, וזה איך הוא ישתנה לחלוטין. כי יהיו מצבים, אני לא יודעת מה יקרה בדיוק, אני לא רואה את זה בהיר, אבל אני רואה את זה בהיר, כי האדם הופך להיות שייך יותר לחקלאות. נהדר. ויהיה יותר לטבע, הוא ירצה לחיות בטבע, משחקים של הטבע, להנות, ואולי בתוך האפליקציות אלה שיגרמו להם, יכול להיות שתהיה אפליקציות שתבקש מהם לעשות את זה כמשהו רגשי, ומשחקים שדרך האפליקציה שתשתמש בין זה של המציאות לבין זה של איך אומרים, לאפליקציה עצמה. כן. באפליקציה את מתכוונת טיק טוק, פייסבוק, שמיק טוק, אינסטגרם? לא, לא, זה מעבר, זה מעבר, אני לא מדברת. אז מה את מתכוונת אפליקציות? כשאת אומרת אפליקציה היום, מה את מתכוונת? אני מתכוונת שיהיו אפליקציות אחרות שונות לחלוטין, הם יותר ייקחו את האדם להיות שייך ל... הבנתי, אז כשאת אומרת במקום האפליקציות של היום, שזה טיק טוק ואינסטגרם, אז יהיו אפליקציות אחרות, שהן לא כמו האפליקציות של היום, אז אני אומר, זה הכוונה האפליקציות, אוקיי? כן, בדיוק, בדיוק ככה. ממש מדהים, ככה. אני בעד, זה... אוקיי. מה כן. עם רפואה? יש מה? יש שינוי ברפואה? אני פייזר מגיע. יעלו לשלטון? מי זה? פייזר יעלו לשלטון, סתם, זה הבדיחה צינית. לא, בקשר לרפואה, יהיו עוד כל מיני וירוסים, אבל לא יהיה שום וירוס מיוחד.
כבר כאילו אנשים התרגלו לזה, אף אחד לא ייתן לזה חשיבות, כי אנשים למדו מזה לקח. ואני רואה מבחינת הטיפול הרפואי, אנשים יותר ילכו לטבע, ילכו לטפל באוכל שלהם, וידעו, הם ילמדו מתוכם. אנשים, אני רואה את האמת, בסוף מה שיקרה, כל אדם יהיה רופא לעצמו. ממש ככה. אנשים יתחילו יותר להיות עם אינטואיציה פנימית, לדעת מה אני יכול לאכול. הם יכולים לגלות מה טוב לי, מה לא טוב לי. ואני רואה פחות, כאילו הרפואה תהיה יותר, תתעסק יותר בעניינים של חס וחלילה, חס וחלילה של אירועים קשים, של תאונות דרכים או דברים כאלה, זה מה שיתעסק, אבל לא למחלות. מחלות אני לא רואה כל כך הרבה מחלות, אפילו הסרטן, מחלה הכי פשוטה שתהיה, אמנם שיש משהו שיגרום לאנשים להתרפות במודע, שכל זה תלוי במודע. האנשים היום הם כבר ערים, לא כמו בעבר, אז הם מבינים מה זה במודע ומה זה לא במודע, ומחלות לא תהיינה כמו בעבר, לא תהיה לה חשיבות. ורפואה תשתנה, גם את התרופות ישתנו יותר לצמחים ולא לכימיקאים. כן. פחות כימיקאים, יותר ילכו לצמחים. תענוג. כן, תלך לטבע. וגם החברות האלה שיצרו כימיקאים, הם יתחילו להבינו שאין להם ברירה, הם צריכים ללכת לייצר מוצרים מהטבע, וזה יעבור את השינוי. אנחנו עוברים שינוי בכל מקום, זה לא שינוי של רגעים, זה שינוי של כל מקום. אני רוצה ללכת קצת יותר לטבע, למזג האוויר. המזג האוויר פה בארץ יהיה קצת מוזר מאוד, פעם כל כך גשם וכל כך קר, למחרת יהיה כל כך חם ולא נורמלי. ממש ככה, יהיה לנו רגעים כל כך קרים, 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 ובאותו יום זה יקרה. כאילו באותו יום אתה יכול להרגיש כל כך קר, כל כך חם, וכל כך רגיל. האמת שזה כבר נראה לי שזה מתחיל, אני ממש מרגיש ככה בימים האלה, אני לפעמים הולך לישון. מאוד, אתמול מאוד, היה לי קר מאוד, יום לפני זה היה לי חם, אני עם שמיכת פיקה של קיץ, רק יום אחרי זה שמיכת פוך, רק שמיכה דקה, רק בלי שמיכה, זה קורה לי ממש בימים האלה. כן. זה יקרה כזה דבר, שהרבה אני רואה שיותר הכי קשה יהיה זה בחודש ינואר ופברואר, משהו כזה. זה נרגיש את זה לחלוטין, עכשיו אנחנו עדיין לא מרגישים, אבל יהיו ימים מאוד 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 קרים, ממש משמעותי, ואנחנו נראה שלג במקומות שלא חשבנו עליהם. אפילו. יאללה, סקי, אני כבר רוצה לנסוע לחרמון לעשות סקי. זה יהיה, אתה לא תצטרך להגיע לחרמון, אולי יהיה במרכז גם. מעולה. אז okay. זה אצלנו, אבל אני רואה בעולם כולו, אני רואה שיהיה מזג אוויר ממש קשה. באירופה תהיה שלגים בערים שלא חשבו עליה, ואפילו ממש גבוה. ממש, אני רואה, לא יודעת, אני רואה צרפת, פריס למשל, אני רואה אותה מחוסת בשלג, כאילו אפילו איבל, הם יראו שהוא מלא שלג. אז יהיה מגדל משהו... מגדל אייפל, אייפל, כן. מגדל אייפל, כן, אייפל. ומה עוד, מבחינת המזג האוויר באירופה, יהיה כל כך משוגע, אבל באותו זמן... יהיה לנו משהו מוזר מאוד, שבמקומות של החם מאוד יתחיל להיות קר. ובמקומות הכי קרים גם יתחיל להיות חוממות. אוקיי. Okay. כאילו מהפך לא נורמלי בכל הגלקסיה שלנו, בכל העולם שלנו, וזה מבחינת המזג האוויר. תהיה לצערי הרב כל מיני אסונות טבע, שזה דבר נורמלי שזה קורה, אני לא רוצה להגיד שיש משהו מיוחד, שכולם יודעים את זה, אם זה הוריקן, אם זה הרגע שיתפתחו,
יש הר געש שהתפתח מאוד בגדול והתרחב מאוד, וכל זה ידאיג את הממשלות. זה טוב, זה קורה לטובה, כי אם זה לא קורה, הם לא יבינו משמעות החיבור וההתאחדות למען האדמה. ורואה שיעשו כנס עולמי, והכנס הזה יביא להחלטות מוחלטות לכמה דברים שהם חייבים לשמור על האדמה, אין ברירה. ויש הרבה, דרך אגב, זה מפעלים שיסגרו בגלל שהם מזהמים את האדמה, ועוד מפעלים שיפתחו דווקא שהם למען התפתחות האדמה. אז מה שנסגר נפתח בצורה אחרת. אז זה כאילו יש שינויים. ובקשר למה עוד לא דיברנו, מה עם אמריקה? אמריקה, האימפריה האמריקאית. בארצות הברית יש שינוי. אני רואה טראמפ שיהיה בשלטון בשנים הבאות, והוא ישנה, יש לו את הרבה אנשים רודפים אחריו, ככה אני רואה. ביידן ניסה לעשות את הכל כדי להמשיך, אבל גם המצב הבריאותי שלו לא יאפשר לו, ככה אני רואה. כי יש לו סכרת, לא יודעת, ככה קיבלתי, לא יודעת, אבל לא יודעת. ואז זה טראמפ יהיה בשלטון, והוא יחזיק מעמד מאוד זמן, יעשה הרבה שינויים במדינה, המדינה תהיה מאוד חזקה, הוא יחליט החלטות שאף נשיא בעולם לא החליט, אבל לא ממקום חייזרי כזה שאנשים חושבים, אלא בעצם כדי לשמור על המדינה. הוא ייתן פוטנציאל גדול לעניין הכלכלה אצלם. הוא יתחיל להפוך את המדינה שלהם למדינה מאוד כלכלית שתתפתח, ומאוד תהיה מדינה יצירתית. הוא רוצה להתחרות בסין שם, ככה אני רואה. ואז אני רואה שהם מאוד יתרחבו בייצור מכוניות, זה מה שאני רואה, ועוד הייצור הכי חשוב שיהיה גם, כי העולם בשנים הרחוקות יצטרך לנסוע הכי הכי חשוב, הנסיעות הכי הכי יתרונות, הם ברכבות יהיו. כן. פחות במטוסים, פחות במים. זה הכי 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 חשוב, זה יהיה ברכבות, ואז הם יהיו היצרנים הראשונים לרכבות חשמליות, שהן גם עובדות על דלק, לא שזה ללא דלק, הדלק יישאר, זה לא כמו יישאר, אבל פחות, הצריכה שלו תהיה פחות מאשר הייתה בעבר. כן. אבל כן הוא יישאר, ואז הם יעשו רכבות מאוד מיוחדות, שהן עופות יותר ממטוס. כן. כך, יכלה לקחת אותך מאנגליה, ונכנסת אפילו בים, עד שהיא מגיעה להודו, למשל. וואלה, איזה כיף. כן. ותגידי, מה לגבי חייזרים? מתי כבר ינחתו פה החייזרים היקרים? החייזרים ינחתו פה עוד כמה שנים, לא הרבה זמן. אני רואה אחרי 28 נתחיל לראות ממש שהם יופיעו במציאות, ובהתחלה יהיה ככה התנגדויות, כאיך זה יחשבו שזה דמויות, הרבה אנשים יחשבו שזה דמויות, אחר כך הם יבינו שזה לא דמויות, זה אמיתי. זה עד שנות 1030, 2030, 35, אנחנו נתחיל לראות שהם באים ממש בכמויות, כאילו. בהתחלה זה יהיה פה שם 1, 2, 3, לא כזה, אבל אחר כך זה יתחיל לקרות. העולם ישלים עם זה, הם יהיו מושלמים עם זה. הם דווקא יעזרו פה לטיפול בעניין האקלים, יעזרו ויפתחו לנו דרך חדשה לעבור לחול, לחול לא פה, אלא בעצם לכוכבים אחרים. וזה יהיה אחרי 2030, אני רואה את זה, נתחיל לטוס לחלל במטוסים שלהם,
חלק מזה מטוסים שלהם שהם יעזרו לנו לבנות את זה, ובאמת זה יהיה מציאותי. זה קצת יהיה קשה לאנשים להאמין עכשיו, אבל עוד כמה שנים הם יראו את זה במציאות, זה לא כן. יהיה בדיבור, ויהיה לנו הרבה שמחה, שמחת חיים, שהעולם יתאחד. אנחנו עכשיו במהפך של התאחדות, אמנם שיהיו ימים קשים וחודשים קשים לעולם, אבל הכל בסופו של דבר יוצא לחיבור גלובלי של כל העולם, ככה שיתאחד ביחד וילמדו מכל מה שאנחנו עברנו. ולא תהיה, לא תהיינה בעיות, כאילו כל אחד בגזע שלו יקבל את המציאות שלו באהבה ובשלמות ויקבל את האחר. זה מה שיקרה אחלה. ככה אני רואה. ותגידי, מה עם הבנקים? יש אנשים שפוחדים שהבנקים יקרסו וכל הכסף יאבד, ואולי להוציא את הכסף מהבנק ולקנות זהב ולקנות ביטקוין. מה את רואה שם שהולך לקרות? אני יכולה להגיד, שטויות במיץ עגבניות. אוקיי. הימים יגידו את זה ויוכיחו. אוקיי? נכון שיש שינוי במתווה. יש שינוי. אבל הבנק יהיה בנק. כל הדרכים תהיה אותו דרכים. יש את הזהב שהם מדברים עליו, שהם ישנו, אבל זה ייקח זמן, זה לא עכשיו. הם חיים את העתיד כאילו זה הרגע, אבל זה לא כזה. גם אני ראיתי את זה בעבר, שהולך לקרות שינוי במטבע, וזה לא, אנחנו לא מדברים על זה שהבנקים ייעלמו, הבנקים יישארו, הבנקים לא ייעלמו בכלל. אנחנו לא נוכל לחיות בלי בנקים, זה שטויות. מה שיקרה זה פשוט מאוד, בגלל שהממשל יתאחד ויהיה ממשל עולמי בעתיד, בגלל המצב האקלים שהוא זה שיאחד ביניהם, והם יבינו וילמדו את השיעור הזה, אז הם יצטרכו לעשות ממשל אחד שהוא מנהג לכולם. למשל, אם אתה גר, בוא נגיד, אני יכולה להגיד לך ככה, אתה גר בארצות הברית, או גר פה בארץ, או גר בירדן, או גר באתיופיה, לא יודעת מה, אנחנו כולנו נקבל אותו משכורת. זה מה שיהיה. הכלכלה תהיה כלכלה אחד ויחידה. ואז ככה לא, אף אחד לא ירצה לברוח מהמדינה שלו ולעזוב בשביל שישתפר, כי השינוי של המצב הכלכלי שיהפוך אותנו כולנו לכלכלה אחת, זה שיביא את העולם לשינוי אחד. כן. מבחינת שלום, אני אוכל לנסוע, נגיד, להגשים את החלום שלי ולנסוע לאוסטרליה באוטו, הכוונה לנסוע מישראל לירדן, לעיראק, לאיראן, לפקיסטן, לסין, ככה להמשיך עד, לא יודע מה, עד שאני כבר נגמר את האדם, עד סוף אסיה, ואז לעלות על מעבורת ולנסוע עד לאוסטרליה. יהיה מצב כזה? זה יהיה, אני בטוחה. אני לא יכולה לדייק מתי, בערך. אבל אני רואה בערך אולי עוד 20 שנה המקסימום זה. יפה, אז אני אהיה כבר בן 70. סבבה, ואז יהיה גם הרפואה יותר טובה, אז ה-70 של אז יהיה כמו ה-60 של היום, אז יהיה לי לפחות עד איזה 100-110 לחיות, ולטייל בעולם ולהגשים את החלום שלי, מעולה. אני בטוחה בזה, אין לי ספק בזה, אתה יכול לבדוק שברוך השם, אני יכולה להגיד, אני לא רוצה להגזים, אבל 75%, 80% מהתקשורים שאני ראיתי על העולם, כבר קרו. מאז שאני התחלתי לראות עד היום הם קורים. אז אני בטוחה ורואה את זה ככה בעיניים אז מה את יכולה להגיד לבן אדם שעכשיו יושב ואומר, מה איזה אידיליה ואיזה שלום, תראי מה קורה, מלחמה, בלגן, שנאה, איך, על מה את מדברת? זה נשמע הזוי מה שאת אומרת, אם מסתכלים על היום, על המציאות. זה הזוי שאתה בתוך הצלחת אוכל בפנים, ואתה לא מסתכל שיש הרבה אנשים מסביבך יושבים. זה בדיוק ככה. זה מה שקורה לנו, שאנחנו נמצאים בתוך משהו, אנחנו לא יכולים לראות מעבר. אנחנו רואים רק את הרגע הזו. אז זה נורמלי. מה שהוא חושב, זה נורמלי. כן. נורמלי בשבילו. כי זה מה עם החמאס? אני רואה שהם יחלשו. הם לא יעלמו. אני אגיד את האמת, אוקיי?
אבל הם ייחלשו, השליטה שלהם תהיה מאוד קטנה עד שהיא תהיה הכי חלשה. זה ככה ילך, ככה בהדרגתי, עד שזה הם יהיו חלשים. לא בגלל העם, לא בגלל, זה לא קשור, לא לפה ולא לשם, זה קשור לעם, עם עצמו. בעם שם בפנים הם לא, יש תהיה מהפך, דרך אגב יהיה מהפך שהם רוצים מישהו שהולך לעשות שינוי שם, ואז ישלוט ויביא חוקים חדשים, וגם הוא ירצה לעשות שלום עם כולם, והוא רוצה להעצים את העם. מישהו שרוצה להעצים את העם שם, יוצא לשלטון וישלוט בשליטה ממש כזו חזקה, ומישהו, אני רואה אותו, לא יודעת למה אני רואה אותו דומה לסיסי, ככה ב... מי זה? מי זה סיסי? לא יודעת, זה במצרים. אוקיי, אוקיי, סבבה, דומה, לא? כן, מישהו ככה ב... ב... אני רואה אותו, אני לא יודעת אם הוא מוכר, אבל יוצא, פתאום יוצא, ואף אחד לא מבין איך הוא יצא, יהיה לו כבר חיילים מאחריו, אנשים, הרבה חיילים מאחריו, ואז שם תהיה את המלחמה הפנימית שלהם, שאז הם כאילו השתלטו. אני רואה שהרבה מדינות ערביות דווקא, שהם יעזרו לו, ואז הוא ישלוט שם, והשליטה תהיה, יהיה מפח, החמאס יהיה חלש. הבנתי, ומה לגבי ביבי? ביבי לא יישאר הרבה זמן. לא יישאר הרבה זמן. הוא יצטרך לעזוב, כי הממשל ישתנה לחלוטין. וזה בזמן שכל המלחמה תסתיים והכל, אני רואה שהוא זה שיפרוש. לא שיגידו לו תצא, איך הוא זה שיכריז על זה שהוא יצא, כי יהיה מצב משהו שקשור אליו. עכשיו בואי נדבר על ישראל באופן כללי. אז ישראל עוד שנתיים שלוש, את יכולה לדבר נגיד על הצפון, או על הדרום, או על המרכז, או על תל אביב, ככה דברים ספציפיים יותר. כן, כן. אז תל אביב קודם כל תיפתח מאוד מבחינה עסקית וכלכלית, מאוד מאוד, בחברתית. תהיה החיבור בינה לבין כל העמים שיש בתוכה, של תל אביב יפו, יהיה ממש מדהים. יביאו כמו ארגונים של שלום, שיבואו ויתחילו ללמד על שלום בתוך העם שחי בתוך מדינה שיש בה התערבות של עמים. וזה אחד. שנית, אני רואה ש... כל האליטה שהייתה בתל אביב וברחה, כאילו, וברחה מהארץ בגלל המלחמה, הם יחזרו וישקיעו פה יותר מאשר השקיעו בעבר. יהיה פה שינוי ממש משמעותי, יהיה מצחיק אפילו, איך זה, כאילו, איך את, המהפך, איך ישתנה. בצפון אני רואה יהיה שינוי לחלוטין, תהיה עיר שירצו לבנות אותה כמו בתל אביב. החיקוי של תל אביב, והעיר תהיה כלכלית, תתפתח ממש בעסקים, בהייטק, בכל מיני, יהיה לה פוטנציאל גדול מאוד, שגם היא תוכרז כעיר בינלאומית, לא כאילו מקומית, כמו בתל אביב, ממש יגיעו אליה מכל רחבי העולם, ממש, ואני רואה שיבנו אסטדיון של כדורגל גדול ענק בצפון, ממש בצפון. והאסטדיון הזה עוד כמה שנים הם יכריזו על אירוע של אולימפיאדה של של הכדורגל שתהיה פה. אוקיי, מה עוד יש בארץ? יש את הדרום, מה עם הדרום? מה עם מדבר יהודה? הדרום יתפתח מאוד, יגיעו הרבה אזרחים מכל מיני מקומות בעולם שהם ירצו לחיות פה, יתפתחו פה ויחיו פה. למה? למה שהם ירצו לחיות פה? כי לא יודעת, ככה, לא יודעת מה יקרה. מעולה, סבבה. כן, כן. לא, אני לא בטוחה מה יקרה, מה הקשר, אבל אני רואה שיהיה פה כמה אנשים שיפתחו מאוד את הדרום, שאני לא רואה שאנשים מהצפון או מהמרכז הולכים לשם.
אני רואה שאנשים שיבואו הם אנשים מחו"ל, לא וואלה. מפה, מחו"ל הארץ. ומה עם אז אילת? סוגרים את אילת? לא, מה פתאום. אילת תתפתח עוד יותר, מבחינה תיירותית תהיה כמו לס וגאס, יהפכו אותה כמו לס, לא כמו, היא ממש תהיה לס וגאס השנייה במזרח התיכון, ויהיה בה דיסנילנד, יבנו דיסנילנד, ובדיסנילנד אני רואה שכל המזרח התיכון שבעתיד, כאילו אני מדברת על יותר קדימה, שיהיה שלום מכל המדינות יגיעו אליה, אפילו ממצרים, מכל מיני מקומות שאנחנו לא חשבנו שאנשים יגיעו אל המזרח, אל אילת. תהיה פוטנציאל מאוד חזק מבחינה כלכלית, מבחינה תיירותית. ועל מה אתה רוצה גם אני נזכיר? רוצה גם לגבי המלחמות, אז את אומרת שלא יהיה מלחמות, אני מבין. לא, בעתיד לא, המלחמות, מה שיש עכשיו, זה מה שיש. אמרתי לך שהמקרה שיהיה בים, הוא זה שיגרום למלחמות לעצור, ואם בסדר. יש מלחמות שהם כבר תכננו אותם, בוא נגיד ככה, תכננו אותם, הם יצטרכו לעצור את הכל. הבנתי, אז אני אומר, אז אם אין מלחמות, אז גם אין ייצור של נשק, אז פתאום יש המון המון כסף, המון עושר, שהיום סתם מתבזבז, מדינות שלמות, תחשבי בארץ, אנשים הולכים, עובדים, משלמים מיסים, כדי שהממשלה תייצר נשק, כדי שילכו וילחמו איתו, אז כל הדבר הזה נחסך. זה אומר שהרמת חיים של האנשים צריכה לעלות בצורה משמעותית מאוד, רק בגלל שכל עולם הנשק התבטל, ובאותה מידה, מה לגבי צורת ממשל? את יודעת, היום צורת ממשל זה פירמידה, למעלה יש את השליטים שעליהם שולטים כל מיני ארגוני ענק, כמו חברות הנשק, חברות התרופות, והם, נגיד אם יש גז, פה מצאו גז, אז זה לא שלי ושלך הגז, אז לא יודע, איזה מיליונר, מיליארדר לוקח את הגז, מוכר לנו אותו חזרה, מנצלים את העם בצורה מאוד קיצונית. האם זה הולך להשתנות, הדבר הזה? כן. כן, ממש כן. אני רואה את זה בהיר. כי אולי אנשים הם ישארו אותו אנשים, אבל אנשים ישנו את הדרך שלהם. דרך שלהם בשליטה. לא חשוב מי שולט בנו. העיקר שאנחנו איך נחיה בשליטה של מי שולט. אני למשל, אם תשאל אותי, אם אתה בוחר שאדם ייתן לך שמחת חיים ותחיה האנשים בכבוד, ושיהיה להם הכל, כל אחד לא אכפת לו מי שולט. לא מעניין. כן. לא מעניין אותנו מי שולט. העיקר שאדם שימצא לי את הביטחון, את האוכל הטוב, את ההנאה כאדם, ואת הכבוד. מה אדם בסוף כן. צריך מהחיים האלה? נכון. גם הוא צריך לחיות בסבל. אז בשביל תגידי, קפצנו אל הטוב, אז דיברנו על כל הטוב שיהיה, אבל אנחנו עכשיו עדיין ברע, כביכול, בשלב הזה, אז את יוכל, בכל זאת, למרות שאני לא אוהב לדבר דברים שליליים, לתאר מה יהיה הדבר הכי קשה שנצטרך לעבור דרכו, לא יודע, החשכה של 3 ימים, רעב, האם יהיה רעב ולא יהיה אוכל לאנשים, או פתאום לא יהיה, לא יודע מה, לא יהיה חשמל, או לא יודע, שנת בצורת, מה הדבר הכי גרוע שאפשר לצפות לו? כן, אנחנו חיים פה. אנחנו חיים פה, אולי יש אנשים שיש להם אוכל, אבל יש הרבה אנשים שאין להם אוכל במקרר. יש הרבה כאלה. זאת אומרת שזה כבר עכשיו, לא צריך לחכות שזה יקרה, כי זה כבר קורה. זה לא רק עניין של מלחמה. המלחמה היא לא זו שהביאה אותנו לעוני. יש עוני לפני המלחמה. זה לא רק במדינה שלנו. תסתכל בלבנון, אין להם אוכל, אין להם חשמל, אין להם... אף אחד לא מדבר על זה, כי הם לא מעניינים ככה. הם היו מעניינים, היו מדברים על על מה שהם סובלים. יש שם סובל שם. בסוריה יש שם סובל שם. כן. תגידי, מה עם אפריקה? מה עם אפריקה? אפריקה, יש שם סובל שם, מי שואל עליו. לא, אבל מה יהיה באפריקה עוד 5 שנים? יהיה שינוי. ממש משמעותי. ממש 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 משמעותי. השינוי הזה שהולך לקרות בעולם, זה יקרה על כולם, זה לא יקרה על מישהו אחר, ואני בטוחה בזה. עם כל הסבל שהאדם סובל עכשיו, הוא הולך בכיוון של הניצחון, של השלימות, של האהבה, של ההתאחדות. אמנם שזה קשה לנו לראות את זה,
אבל אנחנו הולכים לשם. אנחנו נכון שמאבדים בדרך שלנו הרבה אנשים. הרבה אנשים כאילו ייעלמו בדרך שלנו לשם, נגיע לשם. אבל זה לא אומר שזה הולך, כאילו כדור הארץ ייעלם. הוא לא ייעלם. הוא כן. פשוט מאוד, הוא עובר שינוי ועובר תהליך. אז מה עם הדתות, נגיד האסלאם והיהדות וכל הקיצונים האלה, מה איתם? הם אף פעם לא היו הבעיה. מה זה הבעיה, אומר? איך להבין אותם, איך להביא אותם לעולם. הם תמיד היו. השינוי במהות של המודעות הדת היא זאת שהשתנתה, לא הדת הבנתי, עצמה. אז האם יהיה פחות דתיים? זאת השאלה? הדת היא תהיה זהות, לא מעבר. אהה. ואפילו אני רואה שאנשים יתחתנו מדתות אחרות, וזה יהיה נורמלי, וכל אחד יאמין מה שהוא רוצה. כמו למשל, בתוך הבית, אני אוהב לאכול גליטה, אתה לא תאהב לאכול גליטה, אתה אוהב לאכול גבינות, כי ככה זה היה לך בתורשה. אז כן. מה? בדיוק זה ככה, זה מה שיקרה לעולם. אוקיי, עכשיו מה לגבי, אמרנו, מה עם לגבי אסיה? דיברנו על כל המזרח הרחוק, לא יודע, מה יקרה שם, בהודו ובנפאל? דווקא הודו, המדינה שתפתיע את כולם, והיא תעבור את סין בייצור שלה. היא תהפוך את המיליארד אדם שבתוכה ליצרן הכי הכי חזק בעולם, והם עוד חוץ מזה הם ייצרו הרבה מכוניות. תהיה הרבה מכוניות שיגיעו דרך הודו, ואפליקציות ודברים שאנחנו לא חלמנו עליהם, וזה יהיה בזכות הודו. ורגע, מה עם פוטין? פוטין גם לא המשיך הרבה זמן. הוא בעצמו גם יוצא, ככה אני רואה, מתוכו. ורוסיה? ורוסיה? תעבור שינוי, יהיה מישהו אחר במקום פוטין, אבל הוא לא יצליח, ויעבור, כאילו, יסתרך לזוז, ואז יבוא מישהו אחר במקומו, ושם הוא יפתיע אותנו, לחלוטין. כאילו, הוא יבנה רוסיה במקום ממש של מדינה יצרנית, ויש לה כוח על, והם עם מאוד מאוחד, ומלא אהבה ויודע איך לתרום לעולם שלו. כן. ממש. מה עם אוקראינה, המסכנה? אוקראינה תחזור לתאושש, תהפוך לעיר אירופאית שהיא כמו גן עדן ממש. יבנו בה הרבה גנים, יהיו הרבה פארקים. וחוץ מזה גם תהיה מדינה שדומה בעתיד לדובאי, בבניינים הכי גבוהים. בעולם. אוקיי. אז אני רואה, אז את אומרת שאנחנו אומרים שיהיה, קודם כל יהיה שלום עולמי, אז אפשר יהיה לנסוע למלא מדינות שעכשיו אי אפשר לנסוע, ואמרנו שהאנשים יהיו יותר עשירים, ויצטרכו לעבוד פחות קשה, כי לא יהיה את כל המלחמות, שבעצם לוקחות את כל הכסף, אז הגיוני לשער שגם יהיה המון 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 מעבר ממדינה למדינה, שאנשים פשוט יתחילו לזוז מפה לפה לשם, קצת פה, קצת שם, ולא יתקעו במקום אחד. ממש, ממש, זה יהיה קר. העולם זה יהיה עולם אחד, אני רואה את זה. יהיה איכות, זה כמו, המדינות הן כמו, יהיו כמו בירה. איפה? בירה של, כן. כאילו, ממש ככה זה יהיה. זה לא יהיה ממש משמעותי. ויהיה איכות, חיבור בין כל המדינות, הם לא יריבו. כי גם החייזרים שיגיעו, באז ושהם יגיעו בזמן הנכון של המדינה, הם אלה שיהפכו את המודעות של האדם לחיבור שאדם זה אותו דבר. מה אתה, איך אתה הורג אדם שהורג אדם, זה הם מסתכל על זה עמוק, הוא מבין כמה זה לא נורמלי. כן. ממש לא נורמלי. אז הם יתחילו לעלות בתדר שלהם ולהבין במודעות שלהם שאנחנו מה שעושים, אנחנו לא היינו במקום הנכון, כאילו. כן. אבל תגידי, מה לגבי המנהיגים? כי אני מבין שעכשיו המנהיגים הרי הם כולם נשלטים על ידי כוחות אופל, לא יודע אם שמעת על הקבל ועל האילומינטי ועל הבונים החופשיים והרפטיליאנים וכל מיני, ו-13 משפחות ששולטות בכל העולם.
אז מדברים על זה שתהיה חשיפה, שבאיזשהו שלב פשוט יגלו את האמת לכולם, שעבדו על כולם וניצלו את כולם, ואולי אפילו ייקחו ויוציאו אותם להורג, את השליטים הרעים האלה. את רואה משהו כזה? אני יכולה להגיד לך משהו? כן. הם היו אנשים כאלה, לפי דעתי, מה שאני אגיד לך. הם היו אנשים, הם היו שולטים, לא היינו משוגעים. כי העולם פשוט, בגלל שהוא לא באיחוד, אז הוא הופך להיות משוגע. בגלל זה אנחנו חיים כמו כל אחד באוויר אחר. זה okay. מספיק להבין את זה, שאנחנו באמת, אנחנו לא מאוחדים, איזה התאחדות. אין לנו התאחדות, אין לנו כלום, כל אחד שולט איך שהוא רוצה. אבל איך זה יקרה? מי יעשה את זה? מי יגיד מה, מדינות פתאום במכה אחת התחברו? לא, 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 לא נראה הגיוני. כן, זה תהליך, זה נבנה. זה נבנה, אבל זה אנחנו מגיעים אליו לסוף. זה התחיל. רגע, אז מה לגבי המזרחת, מה לגבי סעודיה וקווית וקטר ותימן וערב הסעודית אמרנו, ואיראן, ואיראק, מה עם כל זה? איראן תהיה הכי ידידה לישראל. וואלה, אני יכול להאמין, כי העם עצמו, אני כל איראני שפגשתי בחיים שלי בחול, אנשים מדהימים וכולם ישר אמרו איזה, אנחנו רוצים את ישראל, אוהבים את היהודים, אין לנו שום, זה הכל ממשלות, זה הכל הממשלות. אין איראני אחד שלא אמר לי את זה. פגשתי לפחות 50 איראנים בכל החיים. בדיוק. אז בדיוק זה מה שיקרה. הממשל האיראני ישתנה לחלוטין, ותהיה פה אפילו בממשל תשלוט שם אישה. אני רואה את זה בהיר. וואלה. אישה, כן, שהיא תשלוט בממשל. זה תהיה תהליך, זה לא פעם אחת. כאילו זה שיעבור את השינוי של הממשל, תהיה אישה, ואז ישלטו שם, ויהיה ממש ממש שמחה, מקום של הנאה, יהיה הרבה תיירות לשם. תיפתח, איראן תיפתח לעולם. לא רק לישראל, לכל העולם. כן, מעולה. אז רגע, מה עם צפון קוריאה? שם אני גם רואה שינוי. זה תהליך קצת קשה, אני אגיד את האמת. זה לא כמו באיראן. זה הכי קשה. אבל התהליך הזה, זה יעבור בין 4-5 שנים. מהיום? כן, בין 4-5 שנים שהפורים יתחילו לצאת מהפועה. כן, אוקיי, ותגידי, אז כל מה שאמרת זה תוך 3-4-5 שנים, עד 2030, רוב מה שאמרת כבר יראו את זה כבר. יתחילו לראות, כן. כן. אני יכולה להגיד לך, לפני 9 שנים, ראיתי לפני 9 שנים, ראיתי שתהיה מהפך בעולם, יהיו הרבה אנשים יצאו לרחובות בעולם. ראיתי בכל מקום, ראיתי באנגליה, ראיתי, ואמרתי, איך זה יקרה? והיום זה קרה, זה קורה, כי זה מהפך. אז זה היה, לקח 9 שנים. אז יכול להיות שזה ייקח גם 6 שנים, 7 שנים, יכול להיות 10 שנים, אבל לא חושבת יותר, כי כל כן. מה שראיתי זה כבר קורה תוך כמה שנים, לא תוך 100 שנה. כן. ותגידי, מה את ממליצה, מה את מציעה לאנשים לעשות היום? בן אדם יושב ואומר, מה לעשות? מה, ללכת, לתרום פה, לתרום שם, לעזור לזה, לעזור שם, מה לעשות? או לא לעשות כלום אולי? אני חושב, לפי דעתי, מה שאני רואה את העולם, אנחנו חיים פה, לתת חינוך לעולם, חינוך, העולם צריך חינוך, ללמוד מה זה אנושות, וללמוד מה זה אדם. יש לי תחנה בטיק טוק, שהיא בערבית, אבל אני מדברת תוך סיפורים של העולם שלנו, איך אנחנו נתנהג דרך סיפורים. כן. אבל אני שואל משהו אחר, מה אני יכול לעשות? מה את צופה ללא צנזורה? מה את מציעה לאנשים לעשות? האם צריך לעשות בכלל משהו? משהו ספציפי? לעשות, קודם כל לעצמם זה חשוב. או, מה זה אומר לעשות לעצמם? לעצמם, להיות רגועים, לא לפחד, לא להכניס את הבחד לתוך הצלחת שלנו בחיים, ולראות קשה ויהיה סוף העולם, וימותו ככה, וכמה אנשים יעזבו אותך, זה חבל. אנחנו לא צריכים להביא את זה אלינו. אם זה יבוא מאלוהים.
מבלי שלהזמין אותו. אנחנו אלה שמזמינים. אז עדיף לראות רק את הטוב בכל הרע הזה. ויש את הטוב, אבל אנחנו לא מתמקדים בטוב, אנחנו רק מסתכלים על הרע. זה מה שקורה לאדם, שהוא לא מפחד, אפילו אנשים מפחדים להסתכל על הטוב, חושבים שזה תמימות. לא, התמימות עצמה זה להיות בתוך הצלחת של כולם, כי כולם פחדנים, ואז אני אהיה פחדן כמוהם. האדם החזק אף פעם לא רואה את הרע בתוך העולם שלו, הוא רואה רק את הטוב, הוא יודע שהוא הולך ומתגבר על כל הקשיים. כן. בקושי זה לא הבעיה, הבעיה זה להאמין שאני חי בקושי, ואני ממשיך לחיות בקושי. אני יודע שהקושי הזה זה הכי טוב בשבילי, להסתכל מה יצא מכל המלחמה הזו לטובה, ולא להסתכל שנכנסנו ותראו מה קרה לנו ואנחנו, ולהתמסכן. להתמסכן זה דבר מקטין את העם, מקטין את האדם. כשאתה מתמסכן, אתה לא במקום הנכון. כן. תגידי, מה עם רשתות התקשורת? יעברו שינוי. בתקשורת זה לא כמו היה פעם. היום המדיה תופסת יותר מהתקשורת. היום אנשים לא צריכים ללכת לתקשורת בשביל להתפרסם. כן. אוקיי. אז זה יורד קצת. הבנתי. בסדר גמור, יש לך לסיום איזה מסר או משהו שאת רוצה להגיד לסיום? כן, שיחשבו טוב ויאמינו שכל מה שהולך לקרות זה קורה רק לטובה. וכל אדם ילמד לשמור על עצמו מעצמו. אוקיי, אחלה מסר. אז אניסה, היה פשוט תענוג להקשיב לתקשור שלך, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. כן, תודה, ואני רוצה להגיד פה, מי שרוצה, אני גם מתקשרת, יש לי קליניקה בבית, ויש לי מפגשים פרטניים שהם ללא עלות. מי שירצה לבוא להנות מאיזה חוויה של רבע שעה, של 20 דקות, של תקשור ומסלול והילינג, ברוך הבא, הכל גם ללא עלות. מומלץ מאוד, ואני גם הייתי כבר אצלך בטיפולים הללו עלות האלה, והיה פשוט תענוג, ואני ממליץ לכולם ללכת ולהתנסות. אז אניסה, תודה רבה לך. ולכם, צופות וצופים יקרים, תודה רבה שצפיתם וצפיתם בללא צנזורה.